קודם כל הטלתן עלינו המון המון עבודה. באמת, מה שהיה כאן זה היה הקדמה לישיבות עבודה רבות, המון אתגרים, המון משימות, המון לקונות, המון תיקוני חקיקה וגם מאבקים ציבוריים, אבל בכוונה תחילה אני לא אעשה כאן את הרשימה המפורטת שכמובן הכל נרשם. אני מבקשת מכל הדוברות כאן, מעבר למה שהטלתן עלינו, להעביר את כל מה שאמרתן כאן ועוד בכתב למבקר המדינה. מבקר המדינה אכן פותח בעריכתו של דוח מיוחד ומעמיק וחסר תקדים שלא נעשה מאז חקיקת החוק, ולכן סייעו לו והפנו אליו חומרים וכוונו אותו למקומות שאותם הוא צריך לבחון. זה מאוד משמעותי. דוח מבקר המדינה שמוגש במסגרת הדוח השנתי יש לו השלכות מרחיקות לכת. אני רוצה להגיד לכם שאני באופן אישי מרגישה מועצמת מהפגישה הזאת, ויש כאן נשים מדהימות, לוחמות, שחלק מהן כבר אמרתי צעדו במדבר דרך ארוכה מאוד, ונכון שצוינו כאן באופן מיוחד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית, כי הן באמת באמת פעלו בלב שממה, והראשונות שהקימו את המרכז בתל אביב ואחר כך את המרכזים האחרים באמת נחשבו יוצאות דופן, קצת משוגעות, מה שעדיין לצערי אנחנו שומעים את ההד הזה היום, פמיניסטיות עם שפם, כן, זה אמור להיות הכינוי הגנאי, ובאמת הן שכבו על הגדר למעננו במידה רבה מאוד, ומגיע להן כל הכבוד והעיקר, לא רק על טיפול פרטני בכאב של הנפגעות, אלא גם בשינוי תפיסתי, חברתי, אידיאולוגי, פוליטי, כשגם הטיפול עצמו הוא טיפול ברוח פמיניסטית, כי אין רוח אחרת, הנרטיב חייב להיות פמיניסטי. זה לא שמישהי הלכה ברחוב, נפלה לתוך בור וקיבלה נקע ברגל. לא, היא חלק מתוצאה של הגמוניה גברית, מתוצאה של מבנה חברתי קלוקל, שאנחנו כבר אמרתי, רואים אותו לנגד העיניים הולך ומתקן. אני רוצה לומר מילה שחשוב לי לומר. יש איזה בלבול בשיח, בין שיח שמרני וצניעותי, לבין השיח הפמיניסטי, כאילו אם אנחנו נתלבש בצניעות ואולי גם נתפלל, אז הכל יהיה בסדר. אז קודם כל אני שמחה ומאושרת על זה שהשיח הפמיניסטי גולש בענק, ולא הספקנו לדבר על זה לצערי, גם לחברה הדתית-לאומית, הציונית-לאומית, וגם לחברה החרדית, בצורה מאוד, וגם לחברה הערבית, בצורה מאוד מסיבית, אבל לי חשוב לומר שלא נתבלבל. השיח הפמיניסטי מגיע מתוך השיח המתירני, החופשי, הליברלי של זכויות אדם וזכויות נשים. הוא לא הגיע מהשמרנות, הוא לא הגיע מהמחוזות הרפובליקנים, והוא לא הגיע מהמחוזות הדתיים, הוא מחלחל לשם, אבל הוא הגיע מהמקומות של חירות האישה על גופה, על כל המשתמע מכך, ואסור לבלבל בין שיח פמיניסטי לבין שיח שמרני, כי במידה רבה אנחנו שומעים את המסרים המעוותים האלה, שלא לדבר על המובן מאליו שכולן כבר יודעות שאין קשר, גם אם את מכוסה בבורקה ומכף רגל עד צוואר, את מועדת לפורענות, בדיוק כמו מישהי שמסתובבת עם ביקיני על שפת הים, אבל זה באמת common knowledge בשביל היושבות כאן, אבל בכל זאת מוטב שהדברים האלה יאמרו. ודבר נוסף, וזה לסיום, דיברנו כאן הרבה על המייסדות הוותיקות האמיצות שהלכו בארץ לא זרועה, ויעל דיין יקירתנו שמסמלת בשבילנו גם את היכולת להבקיע אל המעשה החקיקתי, שבאמת נראה כמו משהו חצי דמיוני, נס, ממש נס, זה נכון, זה נס. אבל אני רוצה כן לסיום להודות לנשים הצעירות, לדור החדש של הנשים המדהימות והנערצות האלה, שהן כבר במידה רבה גם מרגישות, אנחנו הפמיניסטיות הוותיקות, אנחנו קצת מאוססות לפעמים, אנחנו לא מאמינות למראה עינינו, אנחנו גם לפעמים מוכנות להסתפק קצת במועט, והן לא מוכנות להסתפק במועט, לא. הן עומדות על זכויותיהן עד האחרונה שבהן. הן לא מוכנות לספוג גם הטרדה מינית קטנה. הן לא עושות את ההבחנה שצריך לעשות תמיד בין אונס לבין מעשה מגונה לבין הטרדה מינית. הן לא מוכנות לספוג כלום. והקיצוניות הזאת היא נפלאה.
היא נהדרת, היא מפרה, היא מושכת קדימה, היא יוצרת מהפכה, ואני בתור פמיניסטית גם מרגישה אסירת תודה להן שהשיח שלי, שהיה כל כך חריג ומוזר ולא היה לי עם מי לדבר, פתאום הוא נהיה כל כך לגיטימי. כל כך בסדר להגיד את הדברים. אבל גם בזכות אנשים כמוכם שהם בעמדות כוח, שעושים במקום ניצול הרע לכוח, שימוש לצבא לכוח. אז את זה כבר אמרנו, אבל כן חשוב לי לומר, שגם אנחנו, הפמיניסטיות היותר ותיקות, יוצאות נזכרות, אני מוצאת את עצמי מועצמת מפמיניסטיות צעירות. אפילו דברים שהייתי עוברת עליהן לסדר היום, נגיד בוועדת חוץ וביטחון, דברים שהייתי אומרת, טוב, אני לא אתעסק בשטויות, אני אתעסק בעיקר במאבק הפמיניסטי. אז כן, אם אני שומעת שיח שוביניסטי, ואם אני שומעת אישה חברה בוועדת חוץ וביטחון מדברת, ופתאום מתחיל השיח הרגיל הזה, פתאום כולם פתאום נזכרים בבדיחות שיש להם לספר, ונותנים לדבר שתי שניות בדיוק אחרי שגברים נעמו שעה ארוכה בחשיבות רבה. אז כן, אז אני אומרת, מה שאתם עושים כאן, אתם סותמים לה את הפה. עכשיו, למה אני אומרת את זה? לא הייתי אומרת את זה פעם. פעם התרכזתי במאבקים החשובים יותר לכאורה, כי קיבלתי כוח ותעצומות נפש מנשים צעירות, כמו עירד וכמו רבות אחרות שנמצאות כאן, ואפילו הבת שלי, שבשבילה הפמיניזם היום זה מובן מאליו, היא בכלל לא מרגישה שהיא בקרב, היא מרגישה שיש לה זכות על גופה ועל נפשה, ואף אחד לא יערער אותה נקודה. אז יש כאן דור לדור יביע עומר. באמת, העצמה בין-דורית, זה לא רק הוותיקות שהניחו את היסודות והצעירות שנזכרות מהן, אלא גם מין דיבור הדדי כזה שבאמת יוצר אצלנו תעצומות נפש שמייצרות את השינוי, ויש לנו עוד דרך מאוד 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 ארוכה, זה ברור לחלוטין, אבל יש לנו היום הרבה יותר כוח לעשות אותה ביחד. אז אני ממש ממש מודה לכולכן, ובהצלחה לכולנו. ועוד דקה, משפט סיום של יעל. משפט סיום שלי. אני רוצה להיכנס לנעליים לא סתם גדולות, אלא גדולות ומהירות. באולימפיקס, באולימפיאדה האחרונה, אוסיין בולט, שהיה אלוף העולם, והיה פלא עולם, ורץ שלא היה כמותו, אלוף העולם ב-100 מטר, ב-200 מטר, וגם היה חלק מהקבוצה של מרוץ שליחים. הוא הניח, הוא תלה את הנעליים, מה שנקרא, והוא העביר את הלפיד או את המקל של מרוץ השליחים. עכשיו אני לא רצה במהירות כזו, אבל אני מרגישה מאוד נרגשת להעביר את הלפיד לידיים מאוד אמונות שאני יודעת ישמרו על אליפות העולם. ואני לא הולכת לשום מקום, לא במובן של ראש הממשלה, אלא אני הולכת כל שבת לקרבימה, אני הולכת ללווינסקי. המאבקים הגדולים והאחרים והרלוונטיים כמו הנושא של היום עדיין קיימים, וגם הדור שלי וגם הבנות שלי, הנכדות, הבת שלי, גם הנכדות שלי וגם אמא שלי, אנחנו עוד שם. וזהו, ותודה לכם. תודה רבה.